שלום לכולם, בהרצאה הזאת אנחנו רוצים ללמוד איך להפיץ אימג'ים דרך הרשת בעזרת סיסטם סנטר, ואנחנו רוצים להפיץ Windows של Windows 10 יחד עם כל התוכנות שצריך באופן אוטומטי. זה למעשה משדרג את WDS, זה כמו WDS משודרג, ואנחנו הולכים לעשות את כל זה ביחד. אז בואו נתחיל מזה שנפעיל את האופציה בכלל של ההפצה של האימג'ים, והאופציה הזאת נמצאת בכלל ב-Administration, ברמת ה-Distribution Points. אתם רואים נקודות ההפצה. אני מזכיר לכם ש-Distribution Point זה אשר המשותף הזה, המחשב הזה, שממנו מופצות האפליקציות, מתבצעות ההתקנות. זה בעצם התפקיד של Distribution Point, נקודת ההפצה, ואנחנו נראה בהרצאות הבאות איך להקים נקודת הפצה בסניף מרוחק, כדי שכל הקליינטים שיושבים בסניף ההוא, נניח יש שם 80 לקוחות, 80 מחשבים, שלא ירוצו לי דרך האינטרנט, דרך הוואן לסניף הראשי, אלא יהיה להם שרת מקומי שמפיץ להם תוכנות. ואני פעם אחד מפיץ לשם את התוכנה, ומהשרת הזה, מ-Distribution Point, אני מפיץ לכל האחרים, לכל התחנות האחרות. לחסוך את התעבורה של להעביר אותה תוכנה כל פעם על הרשת. עכשיו, זה לא רק תוכנה, זה גם image של Windows, שזה גיגות שלמות. אז אני פעם אחד אעביר את זה ל-Distribution Point, לנקודת ההפצה, וכל המחשבים ברשת המרוחקת יקחו מנקודת ההפצה הזאת, מ-Distribution Point. אז אנחנו באים ל-Distribution Points, פה יהיה לנו את כל הנקודות ההפצה, שרתי הפצה, ונעשה עליו מאפיינים. כרגע יש לנו רק אחד, בהמשך אנחנו נעשה עוד ונדבר על זה, ואנחנו אומרים שנקודת ההפצה הזאת, ה-Distribution Point, גם תעבוד ב-PXC. PXC זה זה שלוחצים F12 לפני שהמחשב עולה, איכשהו נדלק F12 ועושים בוט דרך הרשת. זה נקרא PXC. ואנחנו רוצים להפעיל את ה-PXC, אבל אנחנו צריכים שיהיה לנו WDS will be installed if required. אוקיי? אנחנו צריכים להפעיל WDS. בואו נלך להפעיל קודם כל WDS ואחרי זה נחזור לפה. אוקיי, אני רוצה לראות ש-WDS עובד והכל תקין, ואחרי זה אנחנו נחזור, ולמעשה הדבר הזה משתמש ב-WDS ומשדרג אותו. ואנחנו נדבר על הכל בהרצאה הזאת, זאת הולכת להיות הרצאה מעניינת וארוכה. אז בואו נתקין קודם כל WDS ונראה איך אנחנו עובדים. אז אנחנו באים לסרבר מנג'ר, עושים טולס, יש לנו WDS מותקן, כבר עשינו לו התקנה לפני כן, אבל לא הגדרנו אותו, רק עשינו לו התקנה וזהו. WDS לא מספיק להתקין אותו, צריך גם להגדיר אותו. ואתם יכולים לראות פה, יש פה קונפיגר סרבר. גם מי שהיה חד עין ושם לב, יש לי פה דגל צהוב, שאומר שצריך לעשות, זה על WSUS עוד. זה על WSUS. אוקיי, קונפיגר סרבר. אנחנו רואים ש-WDS דורש DHCP, והוא דורש לרשום דברים בתוך DHCP. למה הוא דורש משהו לרשום בתוך DHCP? מה הקשר לחלוקת כתובות? כי כשהוא מחלק למחשב שרק נדלק כתובת, הוא גם אומר לו איפה נמצא שרת הפיקסי, ומי זה השרת הפיקסי הזה שדרכו אפשר לעשות בוט. מה זה פיקסי? Pre-Boot Execution Environment. סביבת הבוט המוקדמת. אז אנחנו חייבים DHCP שאפשר לרשום לו כל מיני דברים נוספים. עכשיו, מי זה DHCP שלנו כרגע? ה-DHCP שלנו כרגע, אני יוצא מפה, כי יש לי בעיה ב-DHCP.
מה-DHCP, זה מה שמובנה ב-VMware, תסתכלו. ב-VMware, אני נמצא ברשת שהיא נעת, שהמחשב שלי הוא גם ראוטר, אבל חוץ מזה שהיא נעת, על הרשת הזאת שהיא נעת, יש גם use local DHCP. למעשה הוא גם זה שמחלק את הכתובות. ברשת הפנימית של מכונות הווירטואליות, המחשב שלי הוא ראוטר, הוא נעת, והוא גם זה שמחלק כתובות IP, ובסטינגס שלו אין אפשרות לרשום אופציות ידניות. בגלל זה ה-DHCP הזה לא מתאים לי, כי כל מה שיש פה זה לכמה זמן לחלק כתובת, אבל אני לא יכול להוסיף עוד הגדרות נוספות, עוד אופציות נוספות. ולכן אני מבטל את ה-DHCP הלוקלי, את ה-DHCP של ה-VMware, אני מבטל אותו. ואחרי שאני ביטלתי אותו, בוא ניכנס, נראה שזה באמת יתבטל. אני רוצה לוודא שזה יתבטל. אני רואה פה ש-NV, אתם רואים, אין פה V. אני לא צריך Change Settings, NV. עכשיו אני בא ואני מתקין DHCP, שאני יכול לשלוט עליו ולנהל אותו יותר טוב. אז אני בא ל-Add Roles and Features, ומתקין שירות של DHCP. את הרול של DHCP, DHCP Server. הנה, הוא שם לי V על DHCP Server, Next, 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 Install. עכשיו, כדי ש-DHCP יעבוד, צריך לעשות שני דברים. צריך לאשר אותו מול Active Directory, להגיד שה-DHCP הזה מותר לו לעבוד ב-Active Directory, זה איזשהו מנגנון בטיחות שצריך לעשות אותו, כדי שלא יבוא איזה מישהו סתם ויפעיל לי DHCP ברשת וידפוק לי את כל הרשת. והדבר השני שצריך לעשות זה לבנות לו סקופ, איזה כתובות לחלק ואיזה אופציות נוספות לתת ליוזרים. וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות. אז השלב הראשון יהיה לנו לאשר מהאקטיב דירקטורי, השלב השני יהיה לבנות לו סקופ שיחלק כתובות. בשלב שלישי אנחנו נדבר על האופציות הנוספות שאנחנו צריכים להגדיר, בשביל זה בכלל אנחנו מקימים אותו. יופי, סיימנו להתקין, יש לנו פה Complete DHCP Configuration. אם נלחץ על זה, יצא לנו פה DHCP Post Installation Configuration Wizard. מה קורה אחרי ההתקנה? ויש לנו פה בעצם תהליך שבו אני מאשר אותו ב-Active Directory. Creating Secure, הנה, Authorizing DHCP Server ו-Creating Security Groups, הוא גם עשה לי קבוצות לניהול שיהיה לי יוזר פשוט שאני יכול להכניס אותו לקבוצת באקטיב דירקטורי, ואז תהיה לו זכות לנהל הרשאות ב-DHCP Server. אבל זה פחות חשוב לי, מה שחשוב לי שהוא עשה authorize, זה אומר שהוא כן יעבוד. ועכשיו אנחנו יכולים לעשות tools ו-DHCP. ואנחנו בתוך DHCP עכשיו נגדיר סקופ, New Scope, לחלק כתובות, Lab Scope, 192, 168, 13, בואו שנוכל לזהות שזה באמת זה, סתם נעשה בין 170 ל-200, אני יודע מה, 199. גם ככה אני לא צריך כזה, אני לא צריך הרבה כתובות כי יהיה לי קצת מחשבים, exclusion אני לא צריך, משהו שאני לא רוצה שלא יחלק, שלא יחלק משהו בטווח הזה, שייתן כל כתובת ליום, לשמונה שעות. Next. DHCP options אני רוצה להגדיר, מה האופציות router, מה ה-default gateway שלי, 13.2. Next.
DNS 1310, זה נכון, זה שרת ה-DC שלי. ווינס לא צריך. זה מה שהיה לפני ה-DNS. הווינס הזה כבר מת ממזמן. Activate Scope. Finish. יופי, אז יש לנו פה DHCP שמחלק כתובות, ומה שחשוב שיש לו scope options. למה אני מראה לכם את scope options? אתם רואים, אופציה מספר 3 זה ה-default gateway, אופציה מספר 6 זה שרת DNS, אופציה מספר 15 זה השם של הדומיין שבו אנחנו נמצאים. זה כל מיני אופציות שיש. מה, למה זה חשוב לכם? כי אתם יכולים להוסיף לפה אופציה, אתם יכולים לעשות configure options ולהוסיף לפה עוד אופציה. איזו אופציה מעניינת? לגבי פיקסי, אופציה מספר 66, אומרת boot server host name, ופה אנחנו יכולים לרשום כתובת IP של שרת הבוט, לדוגמה 192.168, אפשר גם שם לרשום, 13 לדוגמה באיזשהו IP, 11. אני יכול פה לתת IP של שרת שיושב עליו הפיקסי, בעצם ה-TFTP, boot server host, שרת שעושים ממנו boot. הפיקסי זה זה שעונה, ודרך TFTP, שזה FTP פשוט, Trivial FTP, משדר לו את האימג'. אז האופציה הזאת אומרת לי DHCP, תשלח את היוזר לשרת כזה וכזה, לקבל ממנו את האימג' הראשוני לבוט דרך הרשת. זה כמו WinPE קטן כזה, כמו דוס קטן כזה שמקבלים דרך הרשת, בעזרת פרוטוקול TFTP, שזה כמו FTP רק בלי שם וסיסמה. אז לאיזה שרת לשלוח אותו, ואיזה קובץ לבקש, איזה קובץ היוזר אמור לבקש. עכשיו את כל זה אנחנו לא מגדירים, כי יש לנו מזל שאנחנו יושבים איתכם על אותו שרת, שיש עליו גם פיקסי, זאת אומרת גם השרת הפיקסי, שמפעיץ וגם DHCP יושבים על אותו שרת, בגלל זה לא צריך להגדיר את זה עדנית. ה-WDS יגדיר לי אותו, זאת אומרת אני חוזר ל-WDS, והוא זה שיגדיר לי את ה-DHCP כי הם יושבים על אותו שרת. אני בא ל-Configure Server ב-WDS, אני סיימתי להתקין את ה-DHCP, עכשיו יש לי את ה-DHCP, יש לי Active Directory, יש לי DNS, יש לי NTFS לשמור אימג'ים, אני בוחר, זה לא משנה לי אם זה stand-alone או integrated, זה לא משנה לי אם הוא משולב ב-Active Directory או לא משולב, זה ממש לא חשוב לי. איפה לשמור את האימג'ים? ושימו לב, בסיר, הוא שומר את האימג'ים רצוי לא בסי, ופה הוא מגדיר את ה-DHCP שני אופציות. דבר ראשון, שלא תהיה התנגשות בין פיקסי ל-DHCP, ודבר שני, configure DHCP options. אתם רואים, הוא מגדיר אותם לבד. ותכף נראה מה הוא עושה. Next. האם להגיב ללקוחות שלוחצים F12? אני אומר לו, תגיב. והוא מגדיר את ה-WDS. עכשיו, אני אספר לכם על WDS בנפרד, יש לנו איזה 5 הרצאות של כמה שעות, שאני מסביר שם את כל האופציות ומדגים אותם, ואנחנו עושים קובץ תשובות, ועל WDS יש הרצאות נפרדות. אבל אנחנו לא הולכים לדבר על זה, כי יש לנו את השדרוג שלו, שזה ה-System Center. מה אני רואה פה? Service didn't respond to the start. Service לא הצליח לעשות start. אוקיי. אתם רואים? הוא לא בסטארטד. אני יכול לעשות מפה all task start לסרוויס, ואני יכול להיכנס לסרוויסס ולעשות דרך הסרוויסס, ואני רוצה להראות לכם סרוויסים כדי שתבינו איך זה עובד מאחורי הקלעים. אנחנו מסדרים לפי השם ומחפשים Windows Deployment Service. אתם רואים? Windows Deployment Service זה WDS, Manage Request Made by PXE, Enable Client. הוא זה שמטפל בכל הבקשות של F12, וזה שעושה את ה... זה ה-WDS שלי, זה למעשה תוכנה שרצה ברקע, שנקראת Service, אני עושה לה Start. דרך אגב, DHCP, אתם רואים, יש לי קליינט, כי אני בעצמי יכול להיות לקוח של DHCP אם אני ארצה, ואני גם השרת של DHCP, זה שאני עונה לאנשים שמבקשים. זה שתי תוכנות לא קשורות,